היום יש רבנים, תקשיבו, היום יש רבנים, אתה יודע מה התנאי שלהם? שיהיה לך בן, הוא אומר, לעקר והעקרה, לאנשים חסוכי בנים, אתה יודע מה אומר לו, מה התנאי? טמאים, עם כיפות של בבות. אתה יודע מה אומר לו התנאי שלך? אין לך בנים, יהיו לך בנים, אני אברך אותך. אתה תתרום, אני אברך אותך, אבל יש לי תנאי, אני יושב סנדק. אתה לא מתבייש? יש לו אבא בבית, אבא בבית לבחור הזה, יש לאישה הזאת אבא בבית, בוכה כבר 20 שנה, מחכה לנכד מהזוג הזה. 20 שנה מזיל דמעות, רוצה נכד מהבן שלו. יש אבא בבית, 20 שנה מחכה לדמעות שיהיה לו נכד מהבת שלו הגדולה, ואין לו. ואתה אומר, אם יהיה לכם ילדים זה אני, רק אני אשב סנדק, יא סמרטוט, יהיה לו גבר, יהיה לו... איזה רב, אתה אח של ישו אתה. אז מה אם אתה בא במקובל, יש לך מיליונים בחשבונות? אתה לא מקובל, אתה אוהב קבלות, זה מה שאתה אוהב. אתה לא יהודי. מי שיהודי דואג לכל יהודי אחר, שכיבוד הורים יהיה טבוע בו בדמו ובנפשו. כל מי שנתן לרב שלו לשבת סנדק ולא לאבא שלו ויש לו אבא, סמרטוט רצפה. ואתם לא יודעים כמה אני בז לילד הזה, לכל אחד אפילו שיושב כאן עם כיפה, עם זקן, סמרטוט רצפה, שהרב שלך ישב סנדק ולא אבא שלך. בוא נראה מי ייתן לך כליה אם חסר לך, רק אבא שלך. אתה לא מתבייש? ביום הכי שמח של האבא הזה, שסוף סוף הוא נהיה סבא, אתה נותן לרב שלך, יש יותר קדוש מאבא שלי? למה לא צועקים את זה הרבנים? למה? כי זה מוריד להם מהכבוד, זה מוריד להם מהזכויות לשבת סנדק, למה סנדק, אומרים רבותינו, זה סגולה לעשירות. רב אמיתי, רב קדוש, זה רב שמוכן להיות אני, אבל מי שהזמין אותו לשבת סנדק ייתן את הכבוד לאבא שלו. הכבוד שמגיע תן לאבא שלך, לא לי. מי אני? ההורים האלה חיים בשבילנו, ההורים האלה מזיעים עלינו, ההורים האלה לא נושמים בלעדינו. אפשר לפגוע בהורים האלה? יש מישהו שמסוגל לחשוב שאני עכשיו משאיר את אבא שלי עם דמעות בגללי?